מחיי הקהילה היהודית ברומניה. <מח> באחד במרץ היהודים חגגו את חג הפורים, החג השמח ביותר של העם היהודי. בית הכנסת הקוראלי בבוקרסט היה גדוש באנשים, כמו בכל פעם בפורים. מגילת אסתר נקראה והקהל נהנה מלצפות במופע שמח עם הרבה מוזיקה ומחול. יואנה ניצסקו שוחחה עם הרב הראשי של הקהילות היהודיות ברומניה, רפאל שפר, על חג הפורים. מי שעדיין זוכר... או מי ששמע מההורים, מהסבים, פורים ברומניה הוא משהו מיוחד. בתי הכנסת שלא תמיד מלאים, הרבה פעמים לא, פתאום בפורים מתמלאים אנשים שאפילו ש, שבמשך השנה יש להם זמן, אין להם זמן, בפורים פתאום רואים אותם. ופלא גדול. את שירי הפורים מכירים ושרים, לא רק המכלה, אלא כולם יחד. השנה, מי שיודע, היה ברומניה קור עז, שאפילו בחנוכה לא היה כל כך קר. ועל אף הקור העז, באו כולם והתאספו בתי הכנסיות, והשמחה הייתה גדולה בכל הקהילות. ואולי עוד סיפור שקשור לפורים ורומניה. כתוב בהלכות פורים. כמו שיש פורים כללי, ביום י"ג וי"ד אדר, יכולה קהילה שהייתה בצרה ונעשה לה נס וניצלה לקבוע פורים מקומי. היה כזה מנהג בבוקרשט, ו-23 באגוסט, 44, כאשר ניצלו מבין שיני עריות, כאשר... הייתה כאן הפיכה בזכות המלך מיכאי, זיכרונו לברכה, וזרקו את הגרמנים מכאן בבושת פנים והקהילה ניצלה. במשך כמה שנים חגגו את פורים דה בוקרס ב-23 באאוגוסט. אבל לאט לאט ראו שאומנם הייתה הצלה, אבל המצב היה כל כך טוב, ותוך שנתיים-שלוש... שכחו לחגוג את החג הזה. נקווה שלא יהיו לנו יותר צרות ולא יהיה לנו צורך לקבוע יותר חגים ואת החג העתיק שנחגוג כולנו ביחד בשמחה. גם תמר סמה הגררת ישראל ברומניה אמרה לנו באותה הזדמנות של חג הפורים ש... זה התחפושת שלי. פורים, הילדים שואלים מדוע לא יבוא פורים פעמיים בשבוע. כי זה החג הכי עליז והכי נחמד שבו אתה יכול להיות מה שאתה רוצה. ואף אחד לא בודק אותך ואף אחד לא שופט אותך. החג הזה הוא מאוד מיוחד. קודם כל, הטקסט לא מזכיר אף פעם את האל. זה רק בני אדם פועלים בו, והנס נעשה באמצעות בני אדם. אנשים צריכים לקחת את החיים שלהם בידיים ולקבל החלטות לבד. חוץ מזה, זה חג של נשים, כי אנחנו רואים שמי שמפעיל את כל הסיפור זו ושתי, שלא מוכנה שיציגו אותה לראווה, והיא מתמרדת. זו אסתר, שבהתחלה נבחרת כי היא יפה, והיא נעימה, והיא בחורה שקטה, אבל אחר כך היא מצליחה לתמרן את המלך ואת המן כדי לקבל בסופו של דבר מה שהיא רוצה בתור אישה מאוד חזקה. וגם זרש, אשתו של המן, היא אישה חזקה, רק היא לא מבינה שהעולם השתנה והיא הולכת בדרך הישנה. אז יש לנו כאן שלוש דמויות, האישה שהולכת בדרך הישנה, המורדת, שהיא ואשתי, ואסתר, שיודעת לתמרן ולהשיג את מה שהיא רוצה בכוחות הנשיים שלה. בבקשה, חג שמח! במוזיאון הלאומי להיסטוריית רומניה נפתחה התערוכה, בתי כנסת ותפילה ברומניה, מורשת יהודית, לאומית ואוניברסלית. שעל המבקרים יוכל לחזות ב-25 פאנלים עם תמונות של בתי כנסת יהודים וגם בפריטים שמשמשים בטקסים הדתיים היהודיים. פרויקט זה החל ביוזמתם של פטריארך הכנסייה האורתודוקסית הרומנית, דניאל, יחד עם דוקטור אוהל ויינר, יושב ראש הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, ונערך בחסות הממשלה הרומנית, מזכירות המדינה עבור הדתות. באירוע הפתיחה של התערוכה, שהיה ב-28 בפברואר, בטרם תחילת חג הפורים, ויינר עמד מרקי. קודם, קודם כל רוצה להגיד שלום. זו הברכה שלנו, אבל היא ברכה אוניברסלית. שלום. אך יש גם ברכה אחרת שהיא ספציפית, כי אנחנו נמצאים בפתח ערב של חג גדול, עליז מאוד, אשר נקרא פורים, וכך אומר לכם חג פורים שמח, שיהיה לנו שמחה בפורים. זוהי תערוכה מיוחדת מאוד, הייתי אומר אפילו מקורית. אנחנו מביאים לשטח גדול כמו זה של המוזיאון להיסטוריית רומניה, את התמונות האלה מהמורשת היהודית, הרומנית והאוניברסלית, תמונות של בתי כנסת ותפילה מרומניה. יש לנו לחשוף רק 25 פאנלים עם תמונות של מבנים מהמייצגים והמוצלחים ביותר מבחינה ארכיטקטונית. אומנותית ושימושית. התמונות מהוות עדות אמיתית של נוכחות וחיים יהודיים ברומניה במשך מאות שנים. לא אומר אלפי שנים, אבל על מאות שנים אנחנו מדברים בהחלט. יש להם סגנונות שונים, תחת השפעות שונות. שימו לב, והבחינו בהבדלים בין בתי כנסת ותפילה מצפון טרנסילבניה לאלה ממולדובה או לאלה ממונטניה או בוקרסט. האלה שבבוקרסט הם בתי כנסת אותנטיים, מודרניים, עם השפעות ספרדיות. כל אחד מהם מעיד על חיי היהודים באזור שבו נבנה. אך בכל זאת... בכל אחד יש אותה ארגון פנימי שבו המקום המרכזי נמצא ארון הקודש ובו ספרי התורה שמגדירים את קיומנו. זוהי תערוכה יפה, פרי יצירתו של צלם ג'ורג'ה דמיטריור, ואני משוכנע שתימצא כן בעיני הקהל ושהיא תקרב אותנו את כל האנשים שחיים ברומניה. זוהי הוכחה שחיינו יחד עם הרומנים ושאר המיעוטים ושגם יצרנו בו זמנית. ואלה הוכחות של בריאה ויצירה אמיתית שאי אפשר לא לההד אותן.